גודל. אני בדרך כלל מתחיל להסתכל, מתחיל לחום לי, אני משאול את חלוף, ואז אני אחרי זה. אין לי להסתכל, אני לא מסתכלת בשום אופן. טוב, בנגיעה הראשונה זה ככה. אחרי זה כבר שאת מתרגלת אחרי 20 דקות, זה כבר חלש יותר. בהצלחה לנו. בהצלחה. נשים מזגן, יותר קל שיהיה לך. לא, זה בסדר, אני צריכה איזה כמה שניות כזה להירגע, זה פשוט... זה לא שזה יותר מדי כואב, כן? זה... כן, זה בגלל לחץ. עוד שלושה שבועות בואי לביקורת, ואני רוצה לכם כמו שצריך. אוקיי, מעולה, תודה רבה.